אז זה כזה, זה הולך ככה. יש פעם אחת היה אריה, שתיים בגן חיות בתל אביב, שניהם ברחו, ואחרי יום מצאו אריה אחד בחוף והוא אכל מישהו ואז החזירו אותו. אחרי יום, אחרי שבועיים, שבוע, חודש, יום, כמה זמן שבא לכם, עד חודשיים, מצאו את האריה השני בבית העירייה בתל אביב. עכשיו האריה שמצאו אותו אחרי יום שואל את האריה שמצאו אחרי חודשיים, איפה היית כל הזמן הזה? איפה היית? עכשיו הוא עונה לו, אני הייתי בבית העירייה של תל אביב בכל פעם שהייתי רעב אכלתי מישהו ולא חשבו עליי, לא ידעו שיש אריה, עד שאכלתי את האישה של האוכל והקפה. לקחו אותי בחזרה לגן חיות, חברי היקר. כן, זאת הבדיחה. כן, אז ככה, אם עדיין לא רשמתם לי תגובה בדיון, כדאי להרם לרשום. מי שכותב לי כל מיני דברים נחמדים כמו הערוץ הכי טוב, היי, טוב, זה לא אכפת לי, אבל דברים כאלה אני פשוט עושה להם לב לתגובות, ופשוט אל תשכחו להירשם, אתם לוחצים פה על להירשם כמנוי, ופשוט אל תשכחו לעשות לייק לסרטונים, פשוט תלחצו על כפתור האגודל ותלחצו ותצביעו בסקרים שאני עושה ברוב הסרטונים שלי בזמן האחרון, וזה מה שאני רוצה להגיד לכם כביכול, בזמן האחרון אין לי סאבים כמעט, ו...